אני רוצה לקחת אתכם לחופשה בדמיון, אל חוף הים בתאילנד. באמצעות מיינדפולנס תוכלו למצוא רוגע ושלווה. בהקשבה קבועה פעמיים ביום, תמצאו את החופשה שלכם במלואה. מצאו פינה שקטה בבית. התמקמו בנוחות על כיסא או על המיטה, והתבוננו בגלים שנעים על המסך. שימו לב לנשימה שלכם. המשיכו בנשימה לא מאומצת, ושימו לב לתחושה שיש לכם באף כאשר האוויר נכנס ויוצא. עקבו אחר תנועת האוויר, ונסו לסנכרן את הנשימה עם הגלים שעל המסך. בכל כניסה של אוויר, אתם שואפים אליכם את הגל המתקרב. בכל יציאה של אוויר, אתם נושפים אותו לכיוון הים. עכשיו עצמו את העיניים ודמיינו. זהו יום שמש נעים, ואתם יושבים על כיסא נמוך על שפת הים, כשהרגליים שלכם בתוך המים. הרגישו את הליטוף של הגלים הנעימים שמתקרבים ומתרחקים. לרגע נוגעים בכפות הרגליים שלכם, ולרגע נסוגים חזרה. הרגישו את הדגדוג הנעים של החול הלבן. הקשיבו לרעש של הגלים, ולרשרוש של עלי הקוקוס. שימו לב לקצב של כל אחד בנפרד, ולמקצב שיוצרים שניהם יחד. תסתכלו סביבכם על האופק הכחול, על הנקודה שבה הים נושק לשמיים. שימו לב להבדל הקטן בגוונים שבין הים לשמיים. מלאו את הריאות באוויר. ישפו פנימה את הרוגע והשלווה. ותנשפו לאט את האוויר החוצה בשפתיים קפוצות, כאילו שאתם נושפים דרך קשית. עכשיו, הפנו את תשומת לבכם אל המים שמכסים את כפות הרגליים שלכם. שימו לב לקצב שבו הגלים מכסים את כפות הרגליים שלכם ונסוגים חזרה. כשהמים מתקרבים, קחו שאיפה. וכשהם מתרחקים, ישפו את האוויר החוצה לאט לאט. התבוננו על הגלים וסנכרנו שוב את הנשימה שלכם איתם. בכל שאיפה של אוויר, הכניסו פנימה את הרוגע והשלווה. ותנו להם להתפשט בתוך גופכם. עם כל נשיפה של האוויר, דמיינו שאתם מנקים את הראש שלכם ממחשבות, ונושפים את המחשבות החוצה, משחררים אותם למים. התבוננו במחשבות שאתם משחררים באופן לא שיפוטי, וכשהמחשבה מתרחקת מכם על פני המים לכיוון לב הים, שחררו אותה. ושוב שאיפה של אוויר, תנו לרוגע ולשלווה להתפשט לכם בגוף, ונשפו את האוויר יחד עם המחשבות לאט לאט. התבוננו במחשבות מתרחקות ונעלמות.
המשיכו ככה עוד כמה דקות, עד מתי שתרצו לחזור חזרה לחדר. אם שמתם לב שאתם כבר לא יושבים על שפת הים, ובמקום זה נסחפתם במחשבות, החזירו את עצמכם בעדינות ובלי שיפוטיות בחזרה לשפת הים. תמקדו שוב בגלים המתקרבים ומתרחקים. סנכרנו שוב את הנשימה עם קצב הגלים. והמשיכו לעקוב אחרי האוויר שנכנס ומתפשט בגוף ואיתו תחושת הרוגע והשלווה. התבוננו שוב במחשבות ושחררו אותם החוצה ללב ים. המשיכו לשאוף את אוויר הים המרגיע ולשחרר את המחשבות עם כל נשיפה. כשתרצו, תפקחו את העיניים ותחזרו לחדר.